Ciao Nando, qua da Boston, abbiamo avuto un sacchino Ausflipper, che è un po' sacco, no? Ma sono proprio le volte, sono un po' le atlete, a me si dà effetto, la con, che lui ci diceva, what the fuck is this, ma? Ma sa, ma non ancora mi conosce poi, ma non ancora a quello. Ho lo se non rezza fotta, ma era lì uscire che non ha lasciato il colla chiro, e se, ed è battuto. שזה אפשרי. אנחנו לא נתעסק עם זה עכשיו, נתנסה עם זה אולי איזשהו פרק מוקדש לזה, או שאם לאט לאט, כמו שכבר קנינו את המיטה, לאט לאט נקנה דברים, לא יודע, נראה איך יזרום. למה זה? תראה לי את זה, תודה. אוקיי, אז בואו ניקח משימה ונתחיל במשחק. בואו נראה. Necessary extra bedroom and no workshop, walls to knock down, saving from the all of... זה ליצור עליהם יש כוח. אני כבר רוצה. טוב שלא פה רשום פה את המשימות שעשינו. אקספט, אנחנו עושים את זה אקספט. מראים לנו פה את המשימות שעשינו. בואו נמשיך. מעניין מתי נוכל ממש לעשות בית הכל לבד. מה נעשה? bedroom and no workshop. נראה לי זה מעניין. זה משהו ככה, אתם יודעים שיהיה עניין גם. צביעה וזה, זה אם צריך עושים אבל מעדיף שלא. הכי מגניב, אם יש פה פרק, אם זה שיהיה פרק, כשאתה מסיים את הצובע ישר קיר, כי לא יודעת איך, וואו זה בית יפה, תראו, אלוהים ישמור. וואו וואו. Modify walls, אוי זה עם הקירות, אני תמיד אני מתקשה בזה, בוא נראה מה יש פה. אה זה אותו דבר. לא, אבל לא מלוכלך פה כלום, mount devices, יש פה 5 mount devices? זה פה אין כלום, אני גם לא הבנתי. אני אסתכל על הלא נכון, הנה פה אין משימות, נעבור חדר לחדר, אין משימות, איזה בית יפה יש להם, אה? אין משימות, אין משימות בשום מקום. אולי הקומה הראשונה שלהם כאילו היא יפה, והקומה, וואי, הקומה השנייה אבל יפה. לא אם ישמור איזה יפה. No task. כאילו מתחיל להיגמר לחדרים, אני חייב לומר, לא יודע, אין. מה זה הכל, זה כאילו הכל בחדר אחד המשימה? זה פה בטח, כן. לא? מה? אז איפה זה? איפה המשימה? עברנו חדר חדר. No task. No task, בוא נעבור עוד פעם, אולי פספסנו משהו, no משימון. אין פה משימון. רגע, היינו בשני חדרים האלה, כן, נו באמת. אז איפה זה יכול להיות? אולי יש לי מקומה תחתית איפשהו? יכול להיות, אולי פספסתי. לא. יש את זה. הנה, זה פה, אוקיי. אוקיי, אז זה רואים שזה כאילו קצת פחות נשוק, פחות יפה האזור, אבל גם סבבה, אני יודע שנייה בקטנה, אה? אוקיי. ורואים שיש פה גם מכוניות וזה. טוב, Modify walls, שאלה איזה קירות הם רוצים שאני אשבור את זה בטח, נכון? אני די בטוח שזה מה שהם ירצו שאני אשבור. בואו ננסה, נקווה שאני צודק. Remove object anger for kitchen, אז זה לא זה בכלל. מה אני צריך לשבור? אולי את הקיר של הזה? לא, אני סתם שובר פה דברים, חבר'ה, זה לא טוב. אחר כך הם לא ישלמו לי. סתם, בואו נראה. Remove object picture. 26. לא איפה את כל התמונות כאילו? זה אני יכול לעשות בקלות. את התמונות. מה עכשיו? Remove object anger for kitchen undesis. אני לא יודע מה זה אומר, אני לא מבין מה הם רוצים ממני. אולי הם רוצים שאני אשים פה קיר? מה אתם חושבים? נראה לכם? בואו נראה. בכל מקרה אני צריך להחזיר כי שברתי להם פה סתם קיר. זה לא יפה. בכל מקרה נחזיר להם. בוא נשים פה עוד ונראה מה קורה.
אלא יכול להיות שזה מה שהם רצו, הנה זה מה שהם רצו, הם רצו פה הפרדה, אוקיי. שום בעיה, אנחנו נפריד לכם. צריך אבל תקוע, רגע. צריך להזיז פה את הכיסא, מפריע לנו. השולחן לא מפריע, נכון? אני לא חושב. לפחות הבנו מה אנחנו צריכים לעשות בערך. אני יודע, אני צריך לקרוא את המכתבים האלה שמביאים לי לפני שאני נכנס למשימות כדי... שולחן מפריע? או נראה לו? שולחן מפריע לשני, אבל הנה זה במצוין. צריך להחזיר אחר כך גם את הקיר ששברתי ליד האנגר. בואו נחזיר. Remove Object Pictures. עכשיו זה כאילו חדר אחר. הבנתי. אנחנו צריכים לעשות פה דלת אבל, או שהם לא רוצים פה דלת? לא יודע. אבל למה שהם עושים כזה סיבוב, בטח הם ירצו פה, או שלא, לא יודע מה הם רוצים, Mount Devices. בטח, מה הם רוצים שאני אשים אבל? Mount 5, 3, איך אני קורא מה המשימה שלי? אפשר אולי לקרוא? יש פה זה. לא יודע מה... אני חושב שאני אעשה mount ל-device, אני לא יודע איזה... בוא נעשה את זה שנייה. אופה. רגע, אולי הם רוצים שיהיה פה משהו, שנייה, איך אני מבין? טוילט? יכול להיות שהם רוצים שיהיה פה מקלחת? נשמע הגיוני, נכון? בוא נמכור פה הכל, יאללה. יולו סטייל. אם לא רצו את זה, אשמתם. לא אשמתי שאני לא קראתי מה... הנה, הם גם רוצים ש... הנה, הם רצו שאני אעיב את זה. אני לא יכול למכור את זה, אוקיי, לא למכור. אוקיי, אז יהיה פה מקלחת. עכשיו הבנתי. רגע, זה צריך לקרוא, מה? אז איך אני תסביר את השנייה, אבל... אוקיי, מה אני יכול לשים פה שאוור? ככה? את זה עוד לא עשינו, מעניין. נראה איך יזרום. צריך לסובב את זה. זהו, מה? אני סתם לוחץ, כאילו, אני לא, זה לא שאני כאילו עושה פה משהו וזה, אני סתם לוחץ על הכפתורים, באמת שזה כאילו, די, אני הייתי מוותר על הפרוגרס הזה, כאילו, זה לא נראה לי, כאילו, אם שיהיה כפתור לוותר, אז מי שרוצה שיעשה, אבל זה מרגיש לי סתם כאילו אידיוטי, אני פשוט לוחץ, אני לא עושה משהו, אני לא, אני סתם לחצתי למעלה ובכלל כיוון אותי למטה, איך זה הגיוני, לא ידוע. אבל זה ארוך זה, לא נגמר. Mm-hmm.
אוקיי, אז פה אני יכול לשים את הטוילט, אז אני אקנה את הטוילט גם. מה החיסון פה? עכשיו אנחנו עושים שירותים, איזה יופי, אה? אוקיי, פה זה וושר. אוקיי, אנחנו נשים פה אחר כך, אני צריך להוציא את זה. בוא נשים פה וושר. עכשיו מחזירים את הכל, איזה כיף. בלופ. אוקיי, סיימנו עם זה גם. עכשיו יש לנו פה... רגע, איפה אני אשים עוד אחד? אמור להיות לי עוד שניים לשים. רואים? Mount Devices 3 מתוך 5. אולי יש פה משהו, נכון? יוני. בוא נראה, בוא נזיז את זה ככה, נשים. איזה גאון אני. את זה נסובב. נשים את זה. ככה. תחזית יכול לעשות את זה, פה למשל, יאללה. יאללה, פה מקלחת ממש מטורפת. אבל זה נראה לי ארוך גם עכשיו. מרגיש לי ארוך. או שלא, וגם זה עושה המסע. מצחיק עם אילון בום, זהו. בום. לא צריך לסוף אותך, אבל אני רק לא רואה את זה שדיברת לך צריך, אבל לא. בום, עכשיו נשאר לנו רק לשים סינק וסיום, נראה לי כנראה שלא, אבל יש נראה לי עוד משימה בחדר אחר יכול לי, כן אז לא, אבל נראה מה צריך לעשות שם. עושים סתם סינק ככה, משקיעים בהם כמה שפחות כמובן, אבל כמובן שנצא שאנחנו נעשה אצלנו את האמבט אז אנחנו נשקיע כמה שיותר, נתנה את כל המוצרים הכי יוקרתיים. איזה מצחיק זה, כי בפרק הקודם עשינו, היינו בדירה הכי מלוכלכת שיש, רק ניקינו, ופה זה הדירה הכי נקייה שיש, פשוט אנחנו מתקינים דברים, עשינו להם חדר, כאילו אמבט. Place object, carpet, בום, משהו, קר. אבל היה שם איזשהו carpet מיוחד, לא? שזה לא משנה? את זה אולי? carpet round היה רשום? זה? קרפט, הנה קרפט ראונד, איפה נשים? נשים אחד פה. לא, רגע. לא, זה לא זה.
carpet round. עוד פעם נרשום carpet. הנה זה carpet. אז carpet round. אז בטח הכי פשוט אתם רוצים. כן, בטח כזה. נשים אחד כזה, לא יודע. אחד פה. אז נמכור. ונתח עוד אחד. נשים אותו בצבע ככה. אה, הם לא רצו עוד אחד, הם רצו טוילט פייפר הולדר. לא נשאיר להם, אז משנה. שיהיה להם בכיף. צריך לשים את זה ליד השירותים. זהו, סיימתי. עכשיו, אני יודע שאני יכול להשאיר את הקיר ככה לא צבוע, אבל אני אומר לי צבוע בגלל שאני אחלה בן אדם. ניקח צבע ליים. מה? למה? לא, לא, לא. צריך צבע כזה פשוט. קולור. אה, לא, זה לא זה. ליים בקום לזה? אה, זה פשוט. איזה צבע? יש צבע גוף כזה, אבל אני לא יודע איך קוראים לזה. מה זה פלור טיילס? וואי זה מגניב, תראו איזה יופי. אולי אני אשים את מה שיש להם, אני פשוט אשים את מה שיש להם, הנה. וגם ככה נלמד איך עושים את זה, מעניין. אה רגע, אבל זה הרצפה, אני צריך להכיר. אוי, פייל, רגע. צריך, איפה אומרים לזה אז? יש שם טיילס. אבל אפשר לשים עליי קיר, איך הוא שם ואני לא יכול, מה זה פה? לא משנה, רציתי לעשות משהו יפה, לא עבד, תכננו עם הקיר הלבן. למה זה לא עובד, אבל טכנית זה אמור לעבוד, לא? Remove Object Picture. 19 תמונות יש פה? מה? בחיים אין פה 19 תמונות. אה, אולי זה זה? בוא נראה. עדיין אין פה 19 תמונות, אני לא יודע מה מדברים. יש כזה איזשהו מוכבה כזה מיליון תמונות, אה? זה כבר הגינה. איזה יפה. תחשבו, אפשר לשים פה גם דברים בגינה? נראה לכם, בואו נראה. פה גם עוד אין עולם? אה, הנה וול טיילס. אני אעשה להם, אני אעשה להם, אני לא מניאק. אני פשוט צריך להעיף פה הכל גם. גם פה הם רוצים משהו אחר, אוקיי. כל מה שיש בחדר הזה מעיפים. עולה פה שעון. מה? אבל הם רוצים שאני אעיף הכל, לא? לא, זהו, סיימנו. שר. שר הלן, ממש איך קורא לזה? שר הלן? מה? שר... עם אי, אוקיי. שר הלן... שים את זה בלק, לא משנה. איפה הם רוצים שאני אשים את זה? אני סתם קניתי עוד אחד, נו די עם השטויות שלי. גאראג' של. גאראג' של. הנה עכשיו עוד אחד אני צריך, לא הייתי צריך עוד כיסא. פתאום יצאתי מזה גם. סטנדרט דסק. זהו, סיימנו. איזה חדר יפה, סתם לא, יאללה. שבת שלום. אוי, שכחתי לעשות את הקירות. לא מאמין איך שכחתי טוב. לא נורא, הם יבואו, הם יגידו, what the fuck. אז צריכו להזמין אותי עוד פעם. שמעו לי במיוחד בשביל הקירות, הם לא שמעו לי על הקירות. בעיה שלהם. כמה זמן, יו... מה
מה נמשיך לעצב את הבית קצת? יש לנו מלא כסף, למה שלא נעשה את זה? בואו קודם נסתכל על המשימה, פתאום יש משימה לעצב בית שעליהם זה יהיה מה, הנה בראוזר. אני יכול לקנות פה בתים, הנה תראו. אני יכול כבר עכשיו, אבל הכל פה יקר, כאילו אני צריך כאילו... כאילו, אם אני אתחיל עם 100,000, אני יכול לקנות את ה-31. תכלס מה אני צריך? יש לי 55, או אני לא אצליח 20 מיליון, יהיה לי לעלות את הבית, זה לא נשמע הגיוני, נכון? את זה אנחנו לא מסתרים את זה עכשיו. לא, זה למקום מקום. קיצ'ן. זה כזה בי... משהו כזה אולי. לא יודע, בוא נראה איך זה נראה. זה ענק, אין לי בחיים מקום לזה. תראו איזה גודל. זה יצא מהדלת. אין מקום. בוא נעשה עוד רצפה. בוא נראה. לא... בואו ניקח את זה. איזה יפה זה נראה. אפשר לגרור? הופה. כמו שרציתי. בום. נתקע לי המשחק. הופה. עשיתי גם פה טעות. לא נורא. האמת זה קצת בהיר מדי, נכון? אבל אולי זה יוסיף כזה, כאילו, המשחק יהיה כזה טוב. יכול להיות הייתי צריך פה משהו אחר, אבל לא נורא, יאללה, אני כבר קניתי את זה, לא קרה כלום. בואו נמכור את זה, את הכיסא המסריח. אני מוכר גם את זה, מה אני צריך מסור, מה אני משוגע? בוא נקנה פה שולחן, משהו יפה אבל, טסק. משהו... קומפיוטר דסק. גריי, אני נכנסה לי. קטנצ'יק, נכון, אבל אז יהיה לנו מקום, אולי לא, לא, אני רוצה דסק ענק. משהו מכובד. דסק ענה. גם קטן, למה כל קטן? זה משהו גדול. קורנר דסק, בוא נראה, אני יכול לשים כזה דבר? נראה לי שכן. יכול להיות? אולי זה כזה, אולי אני יכול לשים את זה ככה. הופה, נראה לי, הופה. בדיוק. בום. עכשיו צריך כיסא. שר. אבל אני רוצה כיסא גיימינג. אין פה כיסא גיימינג. לא נורא, זה הכי קרוב לכיסא גיימינג שיהיה פה. מה זה נייבי? הנה לבן, נקי כזה. יש פה טלוויזיות נראה לכם? יש פה טלוויזיות. איזה מגניב, תראו. להפוך רגע מה שאנחנו יכולים לשים על הקיר לא נורא נשים ככה תראו בום חה איזה יפה עכשיו בוא נראה משהו קרפץ יאללה צריך שטיח לא? משהו שטיח יפה אני משהו כזה אבל יש סביבים אחרות אז לא צריך לא מתאים זה כזה, כאילו לא... זה קטנצ'יק. אולי אפשר לקנות כמה כזה. בואו נראה. אולי לעשות... לא, זה לא מתחבר, תראו, זה כאילו ממש עוד שנייה מתחבר, אבל זה לא באמת מחובר. זה כאילו עקום, אז לא, לא בא לי, בואו נמכור. הכל קטן, אם זה היה גדול, אז עוד סבבה, אולי זה גדול, זה עולה הרבה. הופה. יכול לשים אבל, אין לי מקום. יכול לשים את זה ככה, אבל זה מוזר כזה, לא? נשים את זה ככה, הופה. איזה חדר, אה? אם זה כבר נראה יפה. בוא נמכור את הדלת הזאת, נעשה... אני שונא שאי אפשר להיכנס לזה דרך זה. נבנה פה דלת. משהו יפה אבל.
איזה דלתא הזאת? בוא נקנה את הדלתא הזאת. בום. לאט לאט נשפץ פה הכל, פה יהיה יפה מתישהו, לא היום אבל. איזה בית יפה, יש לנו פה טלוויזיה, אזור, ככה לאט לאט אולי נוסיף עוד דברים אם יהיה משהו. אתה יודע, זה בחור הוולקאם הזה, חייב לי למכור גם אותו. שום, וולקאם. לא. אז איפה זה יהיה, איך אני יודע איפה יש את ה... סיור סן, בוא נעבור אחד אחד, נראה מה יש. יש אולי זה, כאילו... בוא נראה, אולי נשים ככה. אני צריך עוד מטבח, נכון, אלה מכל נשים. לא משנה. טוב, בוא נסיים את הפרק, אם צפיתם, מקווה מאוד שנהנתם. בכל זאת מוזר שזה ככה, אני צריכה לי להזיז את הדלת, בוא נעשה שנייה רגע. אפשר אולי להוציא את זה החוצה, נראה לי זה, הנה. בום. יותר טוב, נכון? נראה לי, לא יודע, תראו עכשיו זה כאילו ככה. צריך לקבוע את הטייפס. איזה... איזה חפירה הזאת. לא, זה לא זה, מה אני לוקח את זה? איפה זה היה עכשיו? בחיים אני לא יודע איפה זה היה. זהו, נדפקנו. זהו, תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, ויאללה, ביי.